שלום אינטרנט, היום יום חמישי, למעשה רביעי, אני משקר לכם. ואני רוצה לספר לכם היום על חמשת האלבומים שאני הכי אוהב בעולם. אלו אלבומים מוזיקליים, כמובן שמהווים חלק מהילדות שלי, וזה אומר שלא משנה מתי אני שומע אותם, זה תמיד מרגש אותי ומלהיב אותי. אז אני הולך לעבור להם במהירות, ואני מצפה שאתם תלכו ותקשיבו להם. הראשון הוא Wish You Were Here של פינק פלויד. הפעם הראשונה ששמעתי את הדבר הזה היה כשהייתי באוטו, הייתי קטן, לא זוכר בן כמה, וישבתי יחד עם אבא שלי. הוא הכניס את הקלטת אל תוך הרדיו והשמיע את הצלילים הראשונים של Shine On You Crazy Diamond וסיפר לי את הסיפור של הלהקה הזאת, ומאותו רגע התאהבתי לחלוטין בסיפור שלהם, וזה הפך להיות מיתוס מטורף בשבילי. לא משנה מתי אני שומע את זה, הצלילים הראשונים של Shine On You Crazy Diamond גורמים לצמרמורת וגורמים לי לחייך. בכל מקרה, פינק פלויד הפכה להיות הלהקה האהובה עליי באותו יום, והשיר האהוב עליי הפך להיות Welcome to the Machine. האלבום השני הוא Jar of Flies של Alice in Chains. אני חושב שזה האלבום שמתאר את הילדות שלי בצורה הכי טובה, או יותר נכון את גיל ההתבגרות שלי. הבאסים הקודרים שמתחילים את האלבום הזה יחד עם הצווחה של הגיטרה מתארת בהחלט את הצורה שבה חייתי באותה תקופה ואת הימים האלה שליוו אותי משך שנים יותר מדי ארוכות. גם היום אני נהנה לשמוע את האלבום הזה, והוא קצת מעציב אותי ומכניס אותי לדיכאון קל, אבל דיכאון כזה מהסוג שכיף להרגיש מדי פעם, מין תחושה כזאת מלנכולית שרק מחזקת אותך. האלבום השלישי הוא רש, זה לא בדיוק אלבום, יותר נכון זה כן אלבום, אבל שפסקול. אריק קלפטון נשא את הפסקול לסרט הזה. קצת מדבר על שוטר שנמצא במחלק הסמים, ותוך כדי חקירה הוא עצמו מתמכר לסם ומתדרדר ומתמוטט. הוא והשותפה שלו מנסים לפצח את החקירה ולסיים אותה לפני שהוא ימות. האלבום הזה הוא אלבום מדהים, כל אחד מהשירים שלו מצוין, הוא מתאר את הסיפור הזה. אני חושב שלא צריכים לראות את הסרט כדי ליהנות מהאלבום. כשמקשיבים לשירים האלה אפשר מיד לשמוע את הסיפור שמאחוריהם, וזה קטעים מדהימים. שני הקטעים שאני הכי הכי אוהב זה קריסטן וג'ים, שזה בעצם המוזיקה של היחסים שלהם, ועוד קטע מדהים שפשוט גורם לפקוט רוב פעמים שאני שומע אותו, וזה פרלודין פוגו. אני מקווה שאני אומר את זה נכון, פוגו? האלבום הרביעי הוא מלחמת העולמות. האדפטציה הטובה ביותר של הסיפור הזה היא ללא ספק האלבום של ג'ף ויין. את הדיסק הזה הכרתי בפעם הראשונה שאי פעם נתקלתי בסידי. דוד שלי קנה את המערכת הראשונה שהיה בסידי, לא המערכת הראשונה בעולם, המערכת הראשונה במשפחה שלנו. בכלל היו מלא דברים ראשונים כמו הרד דיסק ומחשב. לדעות שיהיו מלא דברים ראשונים מגניבים. נחזור לענייננו, הוא קנה את המערכת הזאת והוא עבד באותה תקופה עם אבא שלי, מה שאומר שבבקרים, בעיקר בחופש שבה זה קרה, לי הייתה את המערכת שלו פנויה וזמינה לחלוטין כי הוא גר אצלנו. ולבסוף האלבום של הזמר האהוב עליי, ג'ים מוריסון, הדלתות, הדיסק הראשון, למרות שאני אוהב את כל הדיסקים שלהם, את הדלתות גיליתי מאוד מאוד מאוחר, ששמעתי אותם פעם ראשונה בגיל 16-17, ומיד התאהבתי. העוצמה הגולמית של ג'ים מוריסון, השירים שלו והמלל נגעו בי מיד, ומה שדחפתי בכלל לכתוב באופן מקצועי היה בעצם לשמוע את ג'ים מוריסון, במיוחד את אמריקן פרייר, האלבום שבו הוא בעצם הוקלט כשהוא שר, והוא נוסף לזה מוזיקה אחר כך, אבל האלבום הדלתות כדיסק ראשוני הוא בהחלט מתאר את הלהקה הזאת ותופס אותה בעוצמה שלה גם הראשונית, וגם אני חושב מתאר איפשהו את כל הקריירה שלהם ושל ג'ים בסופו של דבר. בתקופה שגיליתי את זה אי שם בגיל 16 לא היה ממש ממש אינטרנט, לכן היה קשה מאוד להשיג דברים, ואז ניצלתי את הנסיעה שלי ללונדון כדי לקנות ספרים על הדלתות, ונהייתי אובססיבי באופן כללי. הפעם הראשונה שההורים שלי נסעו לצרפת הם צילמו לי את הקבר, וזה היה היעד הראשון אליו הגעתי כשאני הגעתי לצרפת, או יותר נכון כשהגעתי פעם שנייה לצרפת, כי פעם ראשונה הייתי בן 8. ומה הבנתי אז? אלו אלבומים הנוסטלגיים שלי, אינטרנט, מה האלבומים שלכם? תזכרו להירשם ולהשאיר תגובות פה למטה, ואנחנו ניפגש פה ביום שני. סוף שבוע נעים, אינטרנט.